טוב, אז אני חושב שאפשר להסביר, אין לי מקור, כן? אולי פעם אכתוב, אבל אין לי מקור. שהתשובה של הכלל היא חזרה לארץ ישראל. זה העניין של ימות המשיח. תפסתם? כי כל עוד שהם בחוץ לארץ זה תחת המזלות. לפי הגמרא שכתובות, כן? לכן אני אמרתי ככה, המשיח יתקן את חטא העגל. טוב, זה מובן עכשיו. אבל שלא נבין רק אחר כך שהיה חסר משהו. סליחה, מה? רק אחר כך מבינים מה לא היה בסדר. אני אומר שזה באמת זה עכשיו. רק אחר כך אנחנו מבינים. מכיוון שכמו שאמר החפץ חיים, התחיל העסק. העסק התחיל. זהו, פשוט מאוד. התחיל העסק. יש לנו מדינה, זה פשוט עוד אבל הפחד שבעצם של עם ישראל, שכל כך הרבה פעמים קרה, שזה... לכן אנחנו צריכים... משכי שקר. לא, לכן אנחנו צריכים את תורת המקובלים, שהם נתנו תאריכים. טוב, אבל אפילו רבי עקיבא הגייס. כן, זה היה אפשרי מבחינת זכה הכי שנה. אבל הדור לא זכה. אבל בכוחר הזה היה אפשרות. ורבי עקיבא הוא גדול מהגדולים, הוא ידע מה. הוא לא הצליח, מה אומר הרמב"ם? מי שמחזיר את השלטון על ארץ ישראל הוא בחזקת משיח, מצליח הוא המשיח, לא הצליח, אבל היה יכול להיות. מה זאת אומרת מחזיר את השלטון? כן. לעם ישראל? כן, על ארץ ישראל, כן. זה היה היעד של בר כוכבא, כן? אז אין פחד לסמוך על זה שזה עכשיו, מפני שאם נזכה, אם נבין, זה יכול להצליח, אני חושבת. כן, כן, נכון מאוד, זה העניין של אמונה. זה האפשרות היחידה לשבור. מי שמאמין, מאמין, מי שלא מאמין, לא מאמין. לכן אני אומר... לא, אבל עכשיו זה לא אחישנה. עכשיו, מכל מקום זה לא אחישנה, זה בעיטה, כן? אבל האיסורים אפשר, על פחות איסורים. כן, על המחיר לשלם, ייתכן. אבל מכל מקום, הרחמן ירחם, כן? גם זה לא בידינו. ואם הוא בטובו בחסדו יחליט בלי איסורים, הוא המלך, כן? אפשר גם בלי איסורים. אבל העניין הוא שזה הפעם הראשונה שעם ישראל חזר בתוך אומה. כל העניינים של משיחיות שקר, לכן הדוגמה של בר כוכבא היא מאפיינת מאוד, כן? כל התנועות של משיחיות שקר, זה לא היה תנועה לאומית, זה היה תנועה דתית, לכן זה הכשיל. מכיוון שהעם לא הסכים, כן? כמה משוגעים לדבר, מבחינה דתית, הם חשבו שאפשר. אותם תאריכים היו נכונים, הייתה אפשרות, אבל לא זכינו. זה מה שצריך להבין, כן? זו הפעם הראשונה שחזרנו בבחינה לאומית, ולפי הגמרא זה הסימן, שלעלות בחומה. זאת אומרת, יחד ביד חזקה, ולא כדתיים שרוצים למשיחיות דתית, כן? משיחיות דתית היא פסולה, כי המשיח זה מלך של עם ישראל. תפסתם את ה... אני יודעת, הפעם אמרת בפריז, סיפרת, כשהיה משא ומתן בין... אחרי שסאדאת בא לירושלים, תמיד היו שואלים אותך כשבאת, נו, מה... אז אמרת שאתה לא יודע בדיוק, זה צריך לדעת אם זה ישמעאל או עמלק. כן. אבל סיפרת, זאת אומרת, הסיפור של אבימלך ואברהם, כן. ואחר כך מיד אחרי זה, קח את בנך את יחידך, אחרי... זהו, כן. זאת אומרת, וזה ממש... זה ממש מה שאנחנו חיים. לא, זה ממש... העניין הוא ככה, אברהם כרת ברית עם אבימלך, כן? ואבימלך אומר לו, בכל מקום, אני לא זוכר את הפסוק, אבל זה הביטוי, בכל מקום שאתה חפש, אתה יכול להיות בארצי. אבימלך אומר לו, בארצי, כן? ואברהם מסכים, הוא שקיבל את ההבטחה שזה ארצך, הוא כורת ברית עם מי שהוא אומר ארצי. מיד עקדת יצחק. מיד הפסוק הבא זה כך בנך. ויצחק שמיר מצליח את המצב הזה. כן. זה ממש, זה סיפרת לפני 200. ברור. בתור אתה בעצמך עוד לא רצית לה... כן. לא, אני משוכנע עכשיו שזה נגמר. לא תהיה שרה ממך. אמרת משהו על רפידים אתמול, כן. זה יהיה בכם משהו פחות. מה? מה יש ברפידים?
צריכים את הגלגל הכהנים? כן, ברור, אנחנו צריכים עוד להילחם, ברור מאוד, אבל זה רק עניין, אלו שיהיו קורבנות במלחמה, אבל צריך להאמין שיש תחיית המתים. מי שמאמין שיש תחיית המתים, זה לוקח תמונה אחרת. לא יודעים מה זה תחיית המתים ממש. אבל זה יהיה גם פשט, גם רמז וגם דרש וגם סוד, אבל פשט גם כלי. סליחה, באמת רציתי לשאול, האם גם הרב קוק הולך לאותו הכיוון, למשל העניין שאלו בחומה, אני קראתי את זה גם כן אצל הרב עטיה. כן, סוד השבועה. סוד השבועה. סוד השבועה יש לו חוברת אחרי זה, כן, סוד השבועה. וההסבר שלו הוא קו ונקי. אבל בכל זאת, בדיוק, בכל זאת, אין זה הפירוש המקובל ואין זה הפירוש שנותנים כל המפרשים. אני יודע, הפירוש הזה, אם הפירוש הזה זה נכון, ויש הרבה מקורות שזה הפירוש הנכון, כן? אלו שנותנים את הפירוש ההפוך, אלו הם איך אומרים, נגד המדינה ונגד... לא, אני לא לוקחת את המפרשים של היום. אם אנחנו לוקחים את המפרשים מכתיבת התלמוד עד ימינו אז אני רוצה להסביר את זה. אנחנו רואים בכל זאת שזה פירוש אחר. לכן אני באמת שגם הרב מזדהה. ברור. לא באותו סגנון, אבל אני רוצה להסביר את העניין הזה ככה. זה בגמרא. אפילו לא צריך את הספר. יש עניין שיש שבועה כזו שלא יעלו בחומה. יש שבועה כזו לפני הזמן, כן? מכיוון שמסתמכים על הפסוק, השבחתי אתכם בנות ירושלים. מה תעירו ומה תעוררו את האהבה עד שתחפש. אז עד שתחפש, ישבעו שלא יעלו בחומה. כי צריך שהתפקיד של הגלות תסתיים. ככה בפסוק הקודם של רב יהודה, כמה שבועות לפני זה, בבל היו באו, ושם היו עד יום פוקדי אותם. ולכן אסור לפני זה, כן. ולפי ההלכה, זה לא סוגיה של הלכה. אף פוסק אחד לא חשב שזה הלכה, כן? זה לא אגדה גם כן, אבל זה הסבר של המצב של גלות גאולה. אבל לפי הפוסקים, אם ניקח את זה ברצינות כמו ההלכה, זה ברור מאוד. זה רק שייך לבבל, ליהודי בבל, וזה רק שייך ל100 שנה משלמה המלך. ומאותה תקופה גמרנו, אותה שבועה אין לה תוקף. איך הם מסבירים את זה לפרשים אחרים? סליחה, אני רוצה ללמוד, כן. אבל אחר כך יש שבועה אחרת, שאמר רבי אלעזר, מיד אחר כך, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אם אתם מקיימים את השבועה, מותר. ואם לא, אני מחזיר את בשכם קצבאות וקריות השדה, ורש"י מפרש הפקר. טוב, אז פה הוויכוח עכשיו הוא, במה מתכוון רבי אלעזר? אותה שבועה שלא יעלו כחומה, ויש 6 שבועות שמה, לא רק אחת. או לשבועה אחרת לגמרי, וזה ההסבר של הרב עטיה שהוא חזק מאוד. מי הוא זה רבי אלעזר הזה? שאומר מיד אחר כך, אמר רבי אלעזר, מי שגר בארץ ישראל, חשוב כלא עוון, בלי עוון. זוכרים את ההמשך? הרבי אלעזר הזה, כן, הוא תלמידו של רבי יוחנן הסנדלר, שהיה ציוני שרוף, כן? וצריך להבין רבי אלעזר עד רבי אלעזר, כן? ורבי אלעזר מביא במקום אחר, כן? השביע הקדוש ברוך הוא, שלא ייכנס לירושלים של מעלה, עד שישראל ייכנס לירושלים של מטה. ולכן, אותה שבועה של רבי אלעזר זה עניין אחר לגמרי. שאם אתם נותנים לי לקיים את השבועה שלי, אם אתם מקיימים את השבועה, אם לא כן, היה אומר, אם אתם מקיימים את השבועות, שהיו 6 שבועות, 6 שבועות, כן? זאת אומרת, אם אתם נותנים לי להיכנס לירושלים של מעלה, מותר. מכיוון שהשבחתי שאני לא אכנס למעלה אם אתם לא מתכנסים. ואם לא, אני מפקיר את בשכם. אז הנה הוויכוח בינינו ובין הסתמר, למשל, כן? הם אומרים, מכיוון שעלו כחומה אותם הציונים, אז באה השואה. לפי הפשט זה ההפך. מכיוון שלא נתנו לקדוש ברוך הוא להיכנס לירושלים של מעלה, באה השואה. וממש היינו הפקר. אז זה הוויכוח, כן? תפסתם את חשיבות העניין. כן. מכל מקום, אם אנחנו נקבל את זה לפי ההלכה, צריך לדעת שלכל הפחות, בהצעת בלפור,
שאומות העולם נתנו את האפשרות, זה נגמר. מכיוון שבשבוע השנייה יש 3 שבועות בבת אחת, אני רוצה להסביר את זה, ואחר כך עוד 3 שבועות. אז 3 שבועות הראשונות הם ככה, שישראל נשבע שלא יעלו כחומה, רש"י מפרש, יחד ביד חזקה זה הציונות, כן? ולא התנועות של המשיחיות הדתית. טוב, אחר כך ישראל נשבע שלא ימרדו נגד אומות העולם. זאת אומרת שיחכו עד שיקבלו רשות מאומות העולם. ואומות העולם השביעו שלא ישתעבדו בישראל יותר מדי. אז כל זה חבילה אחת, כן? זה עסקת חבילה נאמר. מכיוון שהם הפרו את השבועה שלהם, השתעבדו בישראל יותר מדי, וזו הסיבה המיידית, ההיסטורית של הציונות, כן? מכיוון שקיבלנו את האוקיי משלהם, נתנו את הרשות, כן? אז גם השבועה הראשונה, גמרנו איתה. זה הולך יחד. וזה ההסבר של המקובלים של התקופה שלנו, כן? מי למשל? למשל, כל המקורות הם בספר חשוב מאוד של הרב כשר, התקופה הגדולה, כן? אולי תלמדו את הספר הזה. הוא מביא כמה מכתבים של גאוני עולם, שאמרו, מכיוון ובפרט בסן רמו, כשאומות העולם ממש קיבלו את הצעת בלפור, עכשיו, איך אומרים, השבועה שלא יעלו כחומה, אין לה תוקף, כן? עכשיו זה כבר משהו אחר. ותזכרו את זה, שביציאת מצרים היה צריך לחכות את האוקיי של פרעה. מיד כשנתן, אז יצאנו. אחר כך הוא, איך אומרים, מתחרט, זה להיות מאוחר, כן? גם עכשיו מתחרטים. מה? זהו, אז זה מאוחר, נתנו כבר, גמרנו, כן? ויש לנו טענה חזקה מאוד, השתעבדו בישראל יותר מדי, וזה היה לפני תקופת השואה. ברוסיה, במרכז אירופה, זה התחיל להיות חמור מאוד, אז הציונות קמה, כן? מכיוון שהעם לא עלה, בא היטלר. זה סדר הדברים. כן? זהו. אז הספמרים אומרים ההפך, בדיוק ההפך. למה בא היטלר? מכיוון שחשבנו לחזור לארץ ישראל בלי המשיח, וזה אסור לפי השבועה. אז עכשיו זה לא עניין של אידיאולוגיה או של תפיסת עולם, זה עניין של למדנות פשוטה. מה אומרת הגמרא? תפסתם את חומרת העניין, כן? מה אומרת הגמרא? ולכן תודה לרב עטיה שדייק את העניינים, כן? אבל יש הרבה מקורות. הרב אבינר, מתלמידיו של הרב קוק, כתב חוברת עם כל המקורות, אז אני אשאל אותו שישלח לי כמה ואני אתן לכם. יש עוד חוברת אחרת, שוכח מי חיבר את זה, זה שם אשכנזי שאני לא זכרתי, לא רגיל לשמות האלו, אבל החוברת נקראת, השבחתי אתכם. זה עוד חוברת אחרת מהרב עטיה. וכשקוראים את ההסברים האלו, כן? מי שלא רוצה לקבל אותם, זה סימן שיש פגם באיזשהו מקום, כן? ולכן, רק קראתי מאמר לפני כמה חודשים מהרב הירש של הנטורי קחתא, שהוא אומר את זה בפירוש, זה היה בידיעות אחרונות, כן? הציונים האלו הם האחראים על השואה, מכיוון שכתוב בגמרא שלא יעלו כחומה, זאת אומרת מוכנים למלחמה, והם באו לעשות מלחמה נגד הצדיקים האלו ששמם הערבים, כן? ולכן סבלנו את כל זה אודות הציונים. מה הם עושים פה בירושלים? שלטון המלך. מה? זהו. אז המצב הוא חמור מאוד, מכיוון שלפי דעתי, אני חוזר לעניין חינוכי פדגוגי, ההשפעה של אותם החוגים היא גדולה מאוד. למשל, אם אני לוקח את הקהילה שאני מכיר אותה, הקהילה בצרפת, כן? יש תנועה של חזרה לתשובה, וסוף סוף זה מגיע לישיבות שלהם, מכיוון שאין ישיבות אחרות, כן? נאמר. מה? זאת הבעיה. טוב. אבל ההשפעה שלהם היא חזקה מאוד, וזה מעכב את היהודים לחשוב על העלייה. אף על פי שאינם דתיים, אינם כל כך דתיים,
טוב, אוכלים כשר ככה או ככה, הולכים לבית הכנסת, אבל הם מפחדים מהדמות של הרב, שאומר להם, אסור, זה כתוב בגמרא, אל תעלו שמה, כן? האם מלבד סטמר יש עוד מישהו שמתנגד לעלייה? ודאי. כן, כולם, חוץ משיטת הרב. אני רוצה להסביר את זה. חוץ מלבד סטמר? משיטת מרכז הרב. אני רוצה להסביר את זה ככה. לא, אני רוצה להסביר את זה ככה. יש רק שתי שיטות בעניין הזה. שיטת הרב קוק, כן? אנחנו בהתחלת הגאולה, סליחה, או שיטת הסתמר, זה מעשה שטן. ביניהם יש רק מי שיותר ככה או יותר ככה, אבל אין שיטה אחרת, כן? אבל יש הרבה שחושבים על המשפחה שלהם, כן? כשיהיו בדימוס, איך אומרים את זה, כן? פנסיונר, כן? לעלות ארצה אודות המדינה של הציונים, כן? אבל לא אומרים אסור לעלות, אבל כל החינוך שלהם זה כדי להשפיע על היהודים, זה מעשה שטן. והמצב הוא חמור מאוד, מכיוון שמה שאני מפחד זה חס ושלום שתהיה עוד שואה, ובפרט בצרפת אני מפחד מאוד, מכיוון שהיהודים שם הם גאים להיות יהודים, פרובוקטיביים, כן? כשהולכים באיזה רובע יהודי, בפריס למשל, רואים כשר באותיות לבנה וכן הלאה. במרכז זה עניין אחר, במרכז זה מקובל, כן? אבל בצרפת יש איזו פרובוקציה של היהודים. אומרים, אנחנו צרפתים אבל לא כמו אתם, יותר מכם, כן? פעם תבוא תגובה, וזה בלתי נמנע מהגויים האלה, כן? ועכשיו הברית שיש בין צרפת והערבים, זה ייתן תוצאות, כן? ואני מפחד מאיזה מין אנטישמיות מדינית שמה בצרפת. ולכן אני אומר, צריך חזרה של הכלל, ואין חזרה אלא ושבתם עד השם אלוקיכם, זה ניצבים, כל הפסוקים האלו, ושבת עד השם אלוקיך, זה חזרה לישראל, כן? לצאת מהשפעת המזלות, לצאת ניתנה ראש ונשוב המצחיימה, תוצאות חטא העגל, זה מובן? טוב, אבל מה? האחריות היא לא במנהיגות המדינית, האחריות היא אצל הרבנים, כי אני מכיר את היהודים האלו, כשהרב אומר, אז הם עושים, אם הרב לא אומר, לא רוצים. תפסתם את העניין. אבל הם פוחדים שפה תהיה השואה. מה? לא. אם הרב אומר, אז... אבל יש גם אלובביץ' שגם כן יש לו. איפה הוא שם? טוב, אני קראתי בעיתון של חב"ד, אבל שכחתי להביא אותו. זה כתוב בכותרת ענקית, שהרבי אמר, בקרוב ממש, אני בא עם משיח צדקנו. זה כתוב כך. אני באה? עם משיח צדקנו. הם לא אמרו תפילה לשון המדינה שם. מה? הם לא אמרו תפילה לשון המדינה. אלובביץ'? שמה בברוקלין? זה פלא. פה בארץ. פה בארץ? בכפר חב"ד? לא, זה לא איתך. לא, צריך לבדוק. לא, צריך לבדוק. טוב, ייתכן שיש שיטות משיטות שונות בתוך אותה שיטה, אבל זה... לא חושב. עד כדי כך אני לא חושב. טוב, אז סוף סוף הגענו לזמן, אבל בפעם הבאה נתחיל בלי שאלות, כן? נכון? יאללה. תודה רבה.